סוף החורף בליבה של לפלנד הרחוקה, ואילי הפרא עוזבים את ההרים כדי להוליד את גוריהם. זהו איילו. מספרים שמיד אחרי הלידה, לאייל יש 5 דקות בלבד לעמוד על רגליו, 5 דקות ללמוד ללכת, ו5 דקות נוספות להיות מסוגל לרוץ ולשחות. לא כל כך פשוט. הכל מסקרן את איילו השובב. אבל עליו למהר, הוא ואימו רחוקים מהעדר. הרפתקה מדהימה מתחילה. מסע בצפון הרחוק. יחד עם חברים חדשים, מול סכנות עוצרות נשימה. זהו סיפורו המדהים של איילו הקטן. סיפור של אומץ לב ושל נחישות. של טבע מרהיב. בכל פעם שאנחנו לומדים דברים חדשים ומדהימים על העולם, העולם מחייך אלינו. לא כך?